ב-7 באוקטובר 2023 חדרו מחבלים של ארגון הטרור חמאס ליישובי עוטף עזה שבדרום הארץ וטבחו באזרחים חסרי ישע במטרה לרצוח ולחטוף כמה שיותר אזרחים. במהלך המתקפה האכזרית נחטפו גם 239 ישראלים לעזה, ביניהם תינוקות, ילדים וקשישים. כיתה ח'3 שבתיכון כרמים החליטה להעלות את המודעות לחטיפת הילדים על ידי הקמת מיצג אומנותי שיאפשר לתלמידים להזדהות עם האירוע הקשה. כשהקמנו את המיצג, אני באמת הסתכלתי על הילדים וקראתי את השמות שלהם ומאיפה שהם הגיעו. הם נמצאים במקום זר, הם לא יודעים מה קורה, הם רק ישבו בבית שלהם, כנראה ישנו. במיצג הציבו התלמידים את תמונות הילדים החטופים בצירוף בובה, מתוך רצון לתווך את האסון לילדים בחטיבה. אנחנו גם רצינו לעשות את זה כדי להראות שאנחנו איתם ושאנחנו אוהבים אותם. אז אם אתם עוברים בין אולם הספורט לקפיטריה בבית הספר כרמים, תעצרו רגע, תתבוננו בתמונות הילדים החטופים ותזכרו עבור מה אנחנו נלחמים.